יון מספר אחד עם הסופר והמשורר מר הירש אושרוביץ', המראיין דוקטור דוב לוין, השפה העברית, התאריך ה-20 בנובמבר 1973, העדות סודית, אני מדגיש העדות סודית. עכשיו ככה, ידידי היקר, קודם כל אני מברך אותך שאני יכול לראיין אותך פה בישראל, ושמענו עליך קודם, גם אלה שעסקו בספרות, גם אלה שעסקו בהיסטוריה, אני עוסק בהיסטוריה, היסטוריה גם של יהדות ליטא, אתה ידוע, אתה מוכר, היו הדים כל מיני סביב עליך עד שהגעת פה, וסוף סוף זוכים לראיין אותך כאן, ואני באמת מברך אותך. זה לכל הדעות. עכשיו, נושא השיחה שלנו, המוקד יהיה יהודי ליטא במלחמת העולם השנייה. זה יהיה המוקד. כמובן שאנחנו נקפוץ לפני זה ואחרי זה, אתה תוכל לספר איזה אפיזודה שנוגעת היום עם השלכה מקודם, כל מיני דברים. והעיקר זה מן שנות המלחמה. שנות המלחמה תחת המשטר הסובייטי. הרי אתה זכית לא להיות תחת הנאצים, נו, אז אתה תסבר רק על הצד הסובייטי. ואנחנו נתחיל 1940, כשנכנס הצבא האדום. זה היה ב-15 ביוני בשבת. נכנסו הטנקים לקובנה. אתה עבדת אז באיש אשתימר, או לא, זה אתה מיד תספר. ולפני זה, אתה גם היית בכל זאת בקיא במה שקרה בקובנה. אתה אולי זוכר, לפני זה היו איזה חשש לפוגרומים בקובנה, או התנפלויות על יהודים, אתה זוכר איזה סיטואציה כזאת? בדרך כלל קשה לי היום לדבר בנושא זה, מפני שאינני מוכן לזה, וכבר עברו יותר מ-30 שנה, זה דור שלם, והתמונות כבר מטושטשות קצת, אולם משתדל להיזכר. כן, מה שאתה זוכר זה שווה. איני יודע, איני זוכר אם בקובנה היו יוחששות אז לפגרומים, לפרעות, אבל אני זוכר יפה שבווילנה היה. כן. הפגרום, ושם היה רובינשטיין וז'ופר בוטאי. וז'ופר זה עיתונאי של איש אשתימה. כן, כן, יופר, ז'ופר. ז'ופר. היה כותב בהיינטיקנאיס פונגרילזל. פונגרילזל, כן. הוא הרבה שנים עבד ביש. עם עשרות שנים, והם היו דווקא אז, והם באו וסיפרו, ואני זוכר את הרושם, אני זוכר הרושם שזה השאיר עלינו, וכל מיני מן זוכר אם היו, בטח, בקובנה, אני חושב שבקובנה לא היה החשש קורב, מפני שבקובנה היה הכל יותר מאוזן, בווילנה היה מעבר מפולין לליטא, מליטא לברית המועצות, מפולין לברית המועצות, לברית המועצות לליטא, ושם הרבה לאומים, והאנטגניזם הוא יותר גדול, הסתירות הן גדולות, ובקובנה היה הכל יותר מאוזן. בטח שנאת ישראל הייתה, היו הטאוטיניקים והאינדוקציה של גרמניה היטלראית, הכל זה השפיע. אינני יכול היום להגיד, אתה לא זוכר איזה אפיזודה שקראו לך אינצידנטים? אתה היית באוניברסיטה אז? לא, אני כבר לא הייתי באוניברסיטה, ובכלל אנו היינו סטטוס עם סטטוס, היהודים גרו לבין עצמם, ואני זה עבדתי אז בעיתון, במערכת יידיש אשתימה, וכתבתי שיר. מה היה התפקיד שלך ביידיש אשתימה? קשה להגיד, לכתחילה אני התחלתי בתרגומים,
אני לכתחיל כתבתי פליטונים. ואחר כך אני תרגמתי מאמרים מגרמנית. הייתה זו הסוכנות קואופרציון, שהם היו מקבלים מאמרים. וקייסטון פרס. ואני הייתי מתרגם ולא עבדתי במערכת. אחר כך אני באתי במערכת, היו מתרגמים את האלטה, היו ועובדים בהכנת העיתון, בכל העבודה שאתה... אתה היית מהעובדים הבכירים? חבר המערכת? מה זאת חבר המערכת? זה חבר... אין מושג כזה שם? אין מושג כזה. לא היה מושג כזה. היה עורך והיה קורטוריון. כן, ברנשטיין היה בקורטוריון. ברנשטיין היה... זה... צ'רניס, כן. שופק. נכון. מה שמו? היה לבי... תזכיר לי מה הוא עשה. אני אגיד לך, הוא עסק ב... הוא גר ברחוב מיצקביץ'. היה להם תחריטים, גלופות הוא היה. איך זכר? לא גבקמה, הוא כנראה... גלובוס. מה? גלובוס. לא, לא, לא. אדם יוצא בקורטוריון. כן, שם היה ציונים. הציונים הכלליים. אתה השתייכת גם לציונים הכלליים? לא, אני לא השתייכתי. אני מעולם לא הייתי. לא היית איש במפלגה. אני הייתי... רק בשומר הצעיר משנת 1922 עד 29. חטאת נעורים, בפוניבש. כן, בפוניבש. עכשיו, אחר כך כשנפלגה התנועה. קיבוץ רוסי וקיבוץ ארצי. אז אני פרשתי. אז היית בעצם ככה יותר סופר מאשר איש ציבור. אתה לא היית איש ציבור. אני השתייכתי לחבורת הסופרים העברים. היו שתי חבורות אז. אני לא מספר משהו. ואתה מבין, ודווקא שיחקה לי השעה שאני הייתי באותה שהיה אומרו. אומרו, לצמן. לצמן זה שבא עכשיו. כן. ילין. חיים ילין. חיים ומאיר, שניהם. לירודניצקי. ולכן השאירו אותי אחר כך במערכת. ואני נשארתי ביעקב גוטליב. יעקב גוטליב, הוא גם היה בחבורה הזאת. הוא היה בחבורה השנייה, אבל אותו גם כן השאיר. מה היה מיוחד של החבורה הזאת? איזה סגנון מיוחד? לא, הסגנון היה בזה ש... פלוקת, אני באתי, אני שנים רבות כתבתי ולא השתייכתי לשום. אחר כך כשהתחלתי, לא הייתי מדפיס את שיריי. אחר כך בשנת 1934 כשהתחלתי להדפיס, פנו אליי אלה ואלה ואני יודע, ואני השתייכתי לאלה אשר חשבו אותם בכל זאת ליותר פרוגרסיביים. בגלל שהיה שם אומרו, היה חיים ילין. ואלה ואלה כתבו יידיש. אלה ואלה כתבו יידיש. אלה היו מציעים את האלמנחים. היה בריטן. בריטן, כן, כן. בלטר. החבורה שלנו הציעה בלטר. בלטר, מיינצו פרצי, בלטר. נדמה לי שפה אפשר להשיג בלטר אחד. השירים, כשבא המשטר הסובייטי, אמרו ששירה יפים מאוד, אולם הם יותר מדי מינוריים. ואז ברשנסקי, אתה שמעת השם הזה? הוא היה המייבן, ברשנסקי. הוא היה סופר סובייטי, אשר כבר עבר את קלימה, היה כבר הרבה שנים במחנה הסגר. ואשתו הייתה מקובנה, והוא הסופר הסובייטי הראשון שבא לקובנה. הוא בא באופן רשמי אליכם? לא, זה לא רשמי, הוא בא כנראה, כשהוא נכנס למערכת, אני זוכר שאני חשבתי שנכנס לאיזה קפצן, חוזר על הפתחים. ככה הוא נראה.
הקפי שלו, השמן, ונעיל הגשם, אתם מבינים הכל, זה נראה. בר אורשנסקי. בר אורשנסקי. והוא כתב אחר כך, כשיצא בלטר מנצון פרצי, והוא כתב הביקורת. איפה הוא פרסם את זה? נדמה לי שזה היה בדרמס כבר. בקובנה? בקובנה. בקובנה נקרא דרמס, בווילנה היה וילנה. וילנה אמס, נכון, נכון. אם כן, אז הוא כתב, אויב, אושרוביץ' את הריברגן הסובייטי של רלסון, ומתמין הגרויסו של רייבר. אם אושרוביץ' יעבור לפסים סובייטיים, אז... מפני שהעשירים הם טובים מאוד על העולם. בסופר, מה הוא אמר, סופר או... שרייבר או פואט? פואט, פואט. פואט. ואל די לידר זן זייר מי, זייר גוט, אבל זייר מינור. הם טובים מאוד, אבל מינורים. מינורים. הוא היה באמת מבין בספרות? הוא היה סופר, משורר, ידוע. נו, עליו לדבר זה כבר נושא אחר. לא, אני פשוט שואל בקשר לך. הוא היה מהידועים שם, והוא הראשון שבא. והתחשבו בדתו, מה שהוא כתב. נו, מה זאת אומרת, התחשבו ולא התחשבו. מה שהוא אמר, אז מישהו אחר כך אמר לך, חביבי, תעבור... לא, זה דבר אחר. זה כבר... זהו כבר נושא אשר הוא יגובש במשך השיחה שלנו. אני אומר, זה ה... לא טוב. לא, זה ההתחלה, הפגישה הראשונה שהייתה. זה כבר בזמן, אתה מבין, אנו התחלנו בלטר, האלמנח בלטר. התחילו לערוך עוד לפני, והוא הופיע כבר בזמן הסובייטי. הבלטר 1940. זו הייתה התגובה הראשונה מסופר סובייטי. הביקורת... ההכשר כזה. לא הכשר, עוד לא היו נזקוקים להכשר, ולא הבינונו הרבה. לא הבינונו, ההכשר זאת הנקידה. ובאמת זה לא היה קווי מאוד, אבל בכל זאת זו התגובה הראשונה שלי. עובדה גם שאתה זוכר את זה. כן, מפני ש... כנראה שזה נחרט אז. לא, אני למאיר ילין מצא לי את העיתון לפני שנה, לפני שנתיים, אני עכשיו קראתי לזה. ואתה נשארת לעבוד במערכת, הרי קודם איליש אשתימי המשיך. קודם הייתה יידיש אשתינה, ואני זוכר, ורובשטיין אמר, אתה יודע, אני נעשה ככה. הוא היה עוד גם כן תמים, הועיל, והחבר'ה שלך, אותך אינם מגנים ביותר, מפני שאתה השתתפת עם דום דומרו, עם ילינים וכאלה. כן, אתה תהיה העורך, ואני אכתוב את המאמרים. את המאמרים הראשיים. נדמה לי שהוא סיפר לי את זה, נדמה לי עכשיו... אתה מבין? נו, הוא לא הרגיש עד כמה זה תמים, ואני לא הרגשתי לו הבינו אותי, אני זוכר עוד אז. היי ישבנו במוניקה והוא אמר, אתה יודע, אני בכלל אינני יורא לא מהגרמנים ולא מהרוסים. יש לי ציינקה לטוב. אבל העובדה הייתה שהציינקה לי לא בא לי משהו. אם כן, אני נשארתי, אני עבדתי, תרגמתי את האלטה, מובן שלא מאמרים, ושירים אני התפסתי מזמן לזמן. ועבודה שחרה של המערכת עשיתי. אז לא נהיית עורך. מה זאת אומרת, לא עורך, מובן שהפוליטיות לא... לא, ההצעה שלו לא הייתה ריאלית. לא, מה ריאלית? את קולוגניה. לא, אחר כך אסרו אותו. כן, אבל... העורך נעשה מלמדוביץ' או קולוגניה? למדנסקי. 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 כן. נו, למדנסקי התחיל, למדנסקי היה כבר אדם מפלגתי. ואני יודע שאני עשיתי שטויות, גם כדי בתרגומי נתתי לי אמרו שכך לא צריך, כך לא צריך. איזה משטויות? אני יודע, אתה מבין שגם כשלא הייתי, גם בתרגומים גם כן צריך מגיע לדעת. צריך כל מילה, צריך הייתה לי מילים כדרבנות.
באלתא אסור לסטות מהצד, אתה מבין, לסטות הצידה. ולצמן עבד, ולצמן הרי הוא אדם לא שפוי מאוד. הוא היה בתרגיב, אתה מבין, הוא היה בתרגיב את מה שאמר סטלין לפיירך. שבצעם כל מילה צריכה להיות אדקוואטית. כן. זה אומר שבזמן ליטאים, אז גם לא הייתם מתרגמים בדיוק מילה במילה. נו כן, מפני שזה... מי זה? אם כן, זה הייתה השתימה, לכתחיל היה למדנסקי, ואני זוכר, אחר כך בא שוחט. שוחט, חיים שוחט. לא, יוסף שוחט. יוסף שוחט. יוסף שוחט. זה אח שלו. שוחט פה, לא, זה בן דודו. בן דודו. אבל איננה זוכר, אם כבר עוד הייתה שתימה, השתימה נתגלגלה לפולקסבלט. הזמן הראשון, הגלגול הראשון היה פולקסבלט. קלודני לא היה העורך. העורך בפולקסבלט היה קלודני. אז זהו, בשביל זה אני יבבתי. אתה מבין? אם כן, היה למדנסקי, ואחר כך, אחרי למדנסקי, היה שוחט, יוסל שוחט. הוא אדם מפלגתי משנים היה, אדוק מאוד, אדם הגון, אבל מאוד אדוק, ומאוד פדנטי בעדיקותו. והוא היה משגיח, ולמרות שהוא לא דיבר עברית, הוא היה אומר לי בכל רגע, מיותך וקשן, לסקטור גזר פיברייש. מות. מיותך וקשנו. אני עבדתי, גלוך עבד אז, מהפולקסבלט. גלוך זה שאחר כך נהרג בדיוויזיה ליטאית. כן, בגלוך. מוישה גלוך. סופר, כן. הוא וזה... יוסדה. יסדה היה רפרטאז' מביא, הוא לא עבד במערכת. ואינני ידעי באיזה זמן, קשה לי כבר עכשיו לקבוע את הזמן מתי באו, אתה מבין? מפני שגלוך הרי גם כן, מהיידי ששתימה נשארנו רק אנו שנינה, אני וגוטליב. גוטליב, יעקב גוטליב. יעקב גוטליב. הוא מת בעשייה ברכזית. כן, אך כך באמת נעזור אליו, צריך כמה מילים לשמוע עליו. אתה גם פרסמת שירים אז, או שעבדת בתרגום? בתרגום שירים גם כן, אבל שירים שלא מעניין, אתה מבין, שירים ליריים, אני, יעקב גוטליב, זה, כל אלה התפיסו שירים, אבל כאלה שאינם, נו, לא תמטיים. אחר כך התחילה הקמפניה הזאת, המבצע, מה שאומרים, של הבחירות. אתה יודע, לסובייט העליון. ובכן, ומכן זה, אחר כך איני זוכר באיזה זמן היידיש השתימה הפכה לפולקסבלט. לכתחילה הופיעו שניהם. שניהם, כן. והעיתון הזה סגרו, יחדו, הם באו ל... זאת אומרת, המערכת נשארה בפול, בשתימה, שם היה בית הדפוס והכל. בלוקשור 12. ואז היה לפולקסבלט, אחר כך לידי רמז, נדמה לי שזה היה בדצמבר 41. אתה צודק. כלומר, לא, בדצמבר 40. 40, 40, 40, 41, כבר הייתה מלחמה. כי בדצמבר 40, הפולקסבלט נראה ככה נדמה. לידי רמז, כן. אז יש בעצם הדר אמס של 1941, כי ב-40 כמעט לא היה דר אמס. נו כן, כן, מפני שבסוף דצמבר, כן, חצי שנה הופיע את הרמז. ואז נתנו לי, אז היה קשה מאוד לעבוד, מפני שנתנו ככה. מישהו גלוך, הוא היה עובד טוב, הוא היה סגן העורך. אני הייתי מזכיר המערכת, דה פקט, מפני שנתנו. שם צעירים מהשלום עליכם, איגנזיה. וסרדם. וסרדם, עכשיו הוא יודע לעבוד, אבל אז הוא לא ידע. אף על פי שהוא היה טוב ביניהם. היה שם עוד אושר קפלן. הוא היה נדמה מגיע. הייתה, את שמה זכר, שכחתי. שתי בחורות, אחת, שתיהן
רודינסקי או רודנסקי, איך אתה יודע, שחרחורת, והשנייה באה מגרמניה, היא לא יודע יידיש, אבל היא עבדה, ולעצמן, ואחר כך בא בייליס מווילנה. בייליס לגיס, שלמה בייליס. לגיס. ותולו. מה זה מווילנה? הביא אותו שהוא... הוא בא, הוא חי בווילנה, והוא עבר. הוא עבד בקובנה, והוא עבד במערכת, אבל משפחתו חיה בווילנה עד הסוף. זה היה עיתון מאוד תוסס, לפי מה שקוראים לזה היום. אז סימן שעבדו שם קשה, או זה כל כך מעט אנשים עבדו? היה קשה מאוד, אני זוכר בימים הראשונים, אי אפשר היה לתמוך בהם, שהם לא יכלו לתרגם. צריך היה לתרגם הכל מאלתא, אתם יודעים? והיו מתרגמים, וכל מילה היו יראים. אני זוכר פעם אחת אני הלכתי, אני בא, אני הביתה, לקחתי את הטופס הראשון של העיתון, אני אומר, למרגנים דבר מפוריקו. הם קירוב. אבל אתה אז הבנת גם את הפחד של זה? כן, את הפחד אני כבר הבנתי. אגב, נדמה לי שאני ראיתי באחד, הרי כל תא של עובדים היו עושים איזו אסיפת פועלים, אז שוחט קרא את העובדים ואמר שעשו שילוב שגיאות. נדמה לי שמצאת את זה ב... לא ייתכן, זה מובן מאליו שעשו. ודבר לריקוב קירוב, ואתה מביא, אתה בלינתיב, זה קל מאוד. המטריצה עוברת, והם... אוי, זה ריקוב קירוב, הוולפה היה הקרקטור, שמעת? סנדר וולפה? כן. אלכסנדר וולפה. הבחור טוב פה, וזה היה, אני לא זוכר אם הוא היה או לא ליקוביץ' במילה שלו. כן, הוא בירושלים. בירושלים, כן, אבל אם הוא נשאר או לא, אני לא זוכר. וולפה, אני זוכר, היה וולפה וגוטליב הגיע זמן מה, וזה אושר קפלה, אושר קאגן. קאגן, קאגן. באמת, הייתה איזה קולגיום כזאת, אז היו ישיבות כל שבוע או משהו? כל יום, אתה יודע, פטי מינוטקה. מפטפטים על המספר, זה עד היום בברית המועצות, בכל המוסדות ובכל בתי החולים יש פטי מינוטקה. חמש דקות אשר דנים. דנים, נכון. ביניון הדיומה וזה... וזה הבל ורות רוח, אתה מבין? לא, רושמים, יש פרוטוקול, לא? לא, לא, מדברים, היו, שם היו, בזמן הראשון, היו דנים על העיתון של אמש, אתה מבין? של אתמול. וככה זה, אבל מה היה לדון? החומר היה מוכן, היו אלתה טסה את... לא, אבל בכל זאת... והוא היה כותב את המאמר הראשי, שוחד. שוחט היה כתב. מאין הוא היה לוקח את השעה? הוא היה מקבל תדרוך? בכלל הוא היה מפלגתי משנים, הוא היה הולך לצקה, וזו גם כן עבדה... קומודייטי? לא, קומודייטי לא עבדה. הלן חצקי. הלן חצקי לס. ואז הייתה גם כבר לא צעירה. היא לא עבדה במערכת, היא הייתה עושה את הילדים. כן, פינת הילדים. עכשיו ככה, הבעיה העיקרית באותה שנה לגבי עיתון כזה היה, הרי כל הקוראים היו של איזה ששתימה וצריך היה להעביר אותם לפסים אחרים. אז א', יש עניין של שפה. עם האותיות, עם הקורצנונן, לנגנונן... לא, לא, אז עוד לא. אז עוד התפיסו ב... אבל בסוף, בחלק השני... אני חושב בחלק... כן, אמס כבר היה... כן, כן, חכה. את המילה אמס כבר כתוב עם שני עיינים. כן, כן, עברו ב... זה הכתיב הסוויטי, לא העברי. אתה לא זוכר את המעבר, כנראה ש... אם אתה זוכר איזה אפיזוד בקשר לזה, טוב. אך כך הייתה עוד איזה בעיה עם ההבראיזמים. ההבראיזמים היו... אתה יודע שבכלל לא היו מקפידים על זה. אני זוכר שאנו היינו כתבים דרדים וחשבים פונצקה.
זה הדין וחשבון של הצקה, כלומר הדין וחשבון של הצקה, של הוועד המרכזי. בביאלוסטוק ישבו אז כל הסופרים מרוסיה, מפולין, כמו של הלר ופופס. בינם הלר. כן, בינם הלר. והם לעגו לנו, שאנו כתבים דין וחשבון. זה אף שרק דבריכט. דבריכט, אהה. כן, זה הבעיה לא הייתה. איך זה הגיע הצחוק שלהם אליכם? הצחוק שהגיע כבר בעל 200, אמר לבית בהלר שהם היו שם. אני פגע, אני הרי... הם היו מקבלים את ה... כן, הם היו מקבלים ועד הקיבלות שלהם. הם עשו את ביאליסטוק שטרן. ביאליסטוק שטרן. ואתה קיבלת את שלהם? אז היינו מקבלים, אבל איננו זכר רק את מראי. יש כמה. אז זה מעניין. אתם חשבתם עצמכם לידישיסטים טובים או לא? כלומר, הנה, זה שצוחקים מכם, הידישיסטים הפולנים, לא הידישיסטים... כמו שעד היום אני חושב שהם לא צודקים, שאפילו בקונטקסט סובייטי מאוד אפשר לדבר חשב, מדוע לא? זה לא... כותבים עכשיו דווקא, משתמשים בהרבה מילים עבריות ביידיש הסובייטי. מה? גם, אתה מבין, לו הייתי קומוניסט וקומוניסט הדוק, אני גם כאילו הייתי מוצא בזה. אבל זאת הייתה דעה של כותבי יידיש באליטה, כלומר שוחט גם כן חשב כמוך. לא, אתה רואה שעבר, לו לא היה חשוב, לא היה, ובכל זאת, היד הוא היה. כלומר, לכם היה איזו ראייה משותפת של סגנון יידיש? הוא לא היה בקיר, הוא היה תומך בנו, בגלוך, מישהו גלוך, בייליס, גוטלי, ואתה מבין? או, גלוך בא כבר מווילנה, לא, סליחה, בייליס בא מווילנה, אז היו ביניכם איזה... לא, היינו מכרים, היו כבר... אבל היידיש שלכם הייתה, היה לכם איזה... אבל זה אישיים, זה לא שיטתיים, מפני שבייליס הוא בכלל אדם אשר, מה שהוא אומר זה קודש. אבל זה לא שיטתי, זו לא שאלה, אלא אנושי ככה, אגואיסטי, או אתה מבין, ספציפיקה של הבן אדם ולא מאידיאולוגי. הוא גם בעצמו ירי היה, אתה מבין? אותו חשבו, זה היה זמן היום מרננים אחריו שהוא טרוצקיסט. טרוצקיסט, על בייליס לגיס. זה בכלל הייתה אז איזה פחד בין המחנה השמאלי. אני זוכר שעל הלנה חצקלס היו חוקרים ושוחד שאל אותי על בייליס. והוא היה הלך לציקה ושם אני הייתה שק לדטרי והיו בודקים את הציציות של כל אחד. הדבר הוא בזה, כנראה שאני הייתי בשומר הצעיר לא ידעו, מפני שבשעת החקירה, כשהייתי כבר ב-MGB. זה בשנות ה-50? 49. 49. זה לא הזכירו לי. כל הדברים ידעו, אבל הם גם כן אינם יודעים את הכל. אבל את אנשי השומר הצעיר הם אז לא פגעו בליטה. מה זאת אומרת לא פגעו? לא פגעו. ביום האחרון, זה היה בשני למאי 1941. 50. אני פתאום קרא אותי החוקר, ושאל איני סוחר על מי, הוא היה סקאוט, אני אומר, זה היה, מדוע אני זוכר את התאריך, מפני שזה אחרי זה, חצי שעה אחרי זה, העבירו אותי ללוקשקי כבר, ממרטיף ה-MGB. בווילנה, לוקשקי זה בית הכלא. כן, בית הכלא, כבר קראו לי את הפסק דין, 10 שנים מחנה הסגר, והעבירו אותי, לכן זה היה, אני זוכר, לכן אני זוכר את התאריך. אם כן, הוא אומר לסקאוט, אני יודע, אני אומר, ומה אם הוא היה סקאוט? הוא אומר, שטורי, מה אתה? אתה יודע מה זה סקאוט? והוא לוקח ספר מאורך כזה, פנקס, אשר שם ישנם מנויות כל ההסתדרויות וכל הארגונים בעולם. והיא קורא לי,
скаутская, бойскаутская организация, международная, юношеская, разведческая организация. ארגון הצופים זה ארגון בינלאומי לריגול. לנוער, הסתדרות בינלאומית, ביון או ריגול. כן. אתה מבין, יש בזה קצת אמת בדפיניציה. נכון. מפני שסקאוט זה צופה. צופה. צופה, בגרמנית זה פאטפינדר, הולך בעקבות. זה משמו בבאול, באמת הוא ניצל אותם, את הילדים לשם זה. לריגול אחרי הבול. כשמאבנים את זאת, אתה מבין, יוצא נורא. נכון, אבל אני רוצה להגיד לך שב-1940-41, באותה שנה שאנחנו עכשיו מדברים, הם לא פגעו, אז הם לא פגעו באנשי השומר הצעיר. אז לא היו פוגעים בכלל, הייתה טקטיקה... תסלח לי, בגרינברג, אנחנו לא נגיע לזה. לא, אז זה לפי המדרגה, לפי המעלה של ה... לפי ה... הוא היה צמרת. את רובינשטיין לקחו, את גרינברג לקחו, אבל בכלל את היותר נמוכים, הרי לי, אותי גם כן היו לוקחים, לו היה את זה יותר, אתה מבין? אז הדבר הוא בזה. ואני יודע אם הפנקס המוערך הזה אשר ראיתי אז, אשר הוא הראה לי, לא היה כבר אז קיים, אלא שיש הרי טקטיקה. דרגות. ויש טקטיקה. למשל, פעם אחת, היה מריגה, כשעבדנו בזמן, למדנסקי עוד היה. כן. שבריגה היה שרלין מלי. הוא היה הקורספנדנט של יידיש השיקים. שהיה באסטוניה, בטלין אולי. הוא היה בריגה, בריגה. בריגה. מה שמו איננו זוכר כבר. והוא היה קורספונדנט של יידיש השטימה. כתב של יידיש השטימה בריגה. בריגה, וטלפונית הוא היה מסר. ואחר כך, הוא נשאר, כשלמדנסקי גם כן, הוא מסר והוא רצה, הוא טלפן, והוא רצה להראות קלאס של עבודה, אתה מבין? והוא כתב שהייתה בריגה, דורשים ש... קולחוזים. כן, כן. בא למדנסקי ומצא את זה, תוכל לזרוק את זה. לא לכתוב. אתה מבין? הייתה הטקטיקה של היית אתה לא לדבר על קולחוז. נכון, זה היה בזמן הראשון. כן. נכון. אתה מבין? זה הדבר. זה נכון. ולכן אתה אומר את השם אומר הצעיר, זה בזמן הראשון, אבל אחר כך... זה נכון, עם הקולחוזים זה נכון. אני יודע את זה מאנשי ריגה, שבא וישינסקי וצעקו קולחוז, הוא אומר, יש זמן, עכשיו לא נדבר על זה. ואותו הדבר שעכשיו הרי אין קולחוזים באלה, בפולין, הם נקראים אחרת. יש טקטיקה, אתה מבין? לא פגעו בשומר הצעיר, לא בגלל זה שלא חשוב לפגוע, עוד לא הספיקו. זה נכון, זה אני מקבל, זה כן. אבל אז עובדה, אפילו בראש הקן, יצחק ודוק ל... כן, אז עוד לא. אתה מבין, זה לא היית תלוי. בהנהגה הראשית לא פגעו. פגעו רק באנשי צ'אס בצמרת, גרפונקל, גרינברג. זה לא מפני שהם היו אנשי שיין גדולים כבר. כן. זה גרפונקל, היה זה גרינברג, רובינשטיין, מי עוד? צבי לוין. הירש לוין. צבי לוין לא אחרי המלחמה. לא, גם אז עשו אותו. מה? אני יודע, אבל הוא היה בגטו. הגרמנים שחררו אותו. כמעט גרפונקל. נו, ואת זה. גולדברג. ואת סרברוביץ'. סרברוביץ'. אוקיי, מה היה סרברוביץ' אצלכם? הוא היה מביא כתבות, אתה מבין? הוא היה שוולדיבני כנראה. הוא כנראה, אבל הוא מטורף, אתה מבין? לו אני הייתי עובד בגסטאפו, אני הייתי אומר ש... את מי צריך לקחת? את סרברוביץ'. זה המועמד הכי מפני שהוא, כן, אתה מבין? זה אדם, זה... זה הגיוני שאותו צריך היה לרתום לעבודה כזו, מפני הוא בטח היה גם כן אדם לאומי, זה הוא היה ציוני בכלל, אבל הוא היה, אפשר היה לקנות אותו. ולי סיפר משקיניס, יש משרה לי, כן. אתה שמעת? לא, משקיניס. משקיניס. מהזמן ההוא עוד. לא. הוא סיפר לי עכשיו בווילנה,
אני פגשתי, אני זוכר, באיזה שנה הוא אומר, אני פגשתי את סרברוביץ' הוא אומר, ואני פגשתי אותו בפוטווינסקי. בחוף פוטווינסקי. בחוף פוטווינסקי, זה היה... הסרגומה, זה היה הסרגומה. לא, זה היה כבר בזמן הגרמנים, זה היה הגסטאפו. הגסטאפו. לא, אני יודע אם זה היה על יד הגסטאפו. והוא אמר לו ככה, אתה מדבר איתי, אבל אתה איך יודע מה נעשה בליבי, כמה זה גורם וכמה כואב לי. הוא היה בטח, אני חושב שלא היה לקנות. אני חושב שגם גנץ פה אהב יותר את היהודים מאשר את הגרמנים. זה דבר מובן בעולם. אבל... אתם ידעתם במערכת שהוא איש השוולגיבה, איש הבולשת הליטאית? אין לי די רננו אחריו. אז כבר דיבור. רננו אחריו אמרו לי. הוא בעצמו סיפר חוכמה כזו, אמר, דודו, אני יודע מי היה שם רב בירקישקי. הוא אמר, יוסלם, מזוק תחב דירת וזה... יוסלם, אומרים שאתה... חביש המוסר, הדרוויזה, אני נזכר אליהם, אתה מבין, הטקסט אינו אותנטי. אז אמר, זה ידעו, פטר, חביש ניסיני תמס. אבל היה בהחלט דרוויזן, אלא לא כנורת פעם. זה לא נכון, אבל אם הוכיח את זה... אז לא יהיה למקום פה. החוך בטובה. כלומר, זה במערכת... אתה מבין, הוא עבודתו הייתה, הרי הוא היה אוסף אנונסים. אוסף מודעות. מודעות. זה היה עיקר עבודתו. ואחר כך הוא כתב, הוא היה כותב גם כתבות ביידיש אשתים, אין לי נזכר. על עניינים פליליים נדמה לי, או... ייתכן, אבל הוא אדם כישרוני היה. טוב, אותי מעניין, מתי עשו אותו? מהמערכת עשו אותו, או לא? או מהבית, או... לא, מהמערכת לא. הוא כבר לא עבד בהתחלה. לא, מהמערכת... הוא כבר בהתחלה לא עבד אצלכם. לא עבד. בסדר הראשונים. טוב, פשוט זה... לנו אחריו, לנו אחרי בינדר, אני יודע, אבל זה... בינדר יהודי? בפולקסבלט. פולקסבלט. מרינו שהוא גם כן עבד אצל ליטאים? אני יודע, אבל קשה להם. לא, הכל פעמים אסרו אותו או לא את בינדר זה? לא יודע. היו כל מיני פולקיסטים שאסרו אותם אז, את צינצינטוס, נדמה לי, ואת בולל, לא? בולל אחרי... בולל זה שנו, אתה יודע. נמצא. נו, ישנם, נו, אמרו עליהם שהם טרוצקיסטים. אז אמרו. ייתכן שלפעמים אומרים מילה אשר אינה הטובה ביותר, ואחר כך יצא את השמועה. אני ישבתי במחנה הסגר אחד, היה ישו, הוא מבקר, סופר, מסקראי, ידוע, שמו סטרצף, אבל איסקוויץ' סטרצף. המבקרים היהודים, מיודעי ספרות האנגליה וספרות אמריקאית, ספרות אמריקה, ספרות אנגליה, והוא פעם אחת, כשעוד היה טרוצקי, אמר שהוא עומד על צורה של טרוצקי. וזה הלך אחריו 30 שנה, ואחר כך חשוב. טוב, תראה, בשבילי זה לא... לא מעלה ולא מוריד. וכלי הבוללים, בוללים היו אבל שלושה. אבל אותי מעניין, האם אסרו אז יידישיסטים או לא? אתה לא זוכר אז? במחנה השמאל. אתה מבין, קשה להגיד מאיזה אספקט אסרו. אבל... הם היו יידישיסטים, אתה יכול... כן. אבל האספקט יכול היה להיות אחד ו... חכה, את מי אסרו? טרוספוס. טרוספוס אסור. אבל אני זוכר מתי. טרוספוס היה גם כן איש פולקסבלט, לא? כן, אבל הוא גם כן היה לו, אספו אותו, האשימו אותו בטרוצקיזם נדמה לי. אם זה היה או לא. זה... הוא מת, הוא היה הושב מהמחנה. הוא חזר. ובולל? בלילה היו הרי שלושה. שלושה, אז אחד מה... ארבעה, אחד מהאחד היה בירביג'אן, שם הוא נספר. ואחר כך אבל שלושה בלילה, אני יודע איך הקואליפיקציה, איך יפיינו אותם. אותי לצערי לא מעניין הצד האישי של כל אחד מהם, אלא באיזה מידה יהודי נסרו אז יהודים? אני חושב שבזמן הם לא הספיקו עוד לפי המפלגות. הם לקחו את הצמרות רק.
אבל כבר בהתחלה. אבל ליידישיסטים היה דבר אחר. אתם מבין, ביידישיסטים עשו להם קיין הקומוניסטים. בעיתון פולקסבלט, היה אז זימן, כן, שאוס, כן. אתה מבין? וקלודני לפיכך יצא שהצמרת היידישיסטית בא לא פג נגוע, אתה מבין? כן, אבל היו להם היו להם אינצידנטים קשים מאוד קודם ביניהם. מי? למשל, מי אתה חושב? למשל, אתגר הוציאו, אז גר הפסיק לעבוד, יוסף גר ויולמרק. יולמרק לא היה. כן, לא היה. יולמרק לא היה, בטח היו, אני חושב שהיו עשרים. לפי זה, זה מסתבר ככה, כלומר, זה... אבל גר לא היה ממדרגה כזו. הוא לא היה מדרגה גבוהה, נכון. מדרגה גבוהה היה גר, זה יולמרק. סודרסקי. אז גם כן כבר לא היה. וגם כן, הם לא היו. ומי היו אלה שהיו קשורים בין... או, זאת אומרת, הקמנדה השנייה השלישית, הדרגה השנייה השלישית, או הצמרת לא הייתה. לא הייתה, כן. שהציונים היו הצמרת. הם לא נסו. אחד היה, הוא הבין לברוא, זה היה רבינזון. רבינזון היחידי. ואת רובינשטיין הזמינו לדרום אפריקה לעבוד. הוא לא הבין לו. היה כותב את המאמרים הראשיים, הפוליטיים, ולהבין שצריך, היו תמימים שצריך לברוח מפה, שאי אפשר. באותה שנה הייתה...